הספיטה שלי מחייך לא רק מאושר, זה בחור שמחייך, אבל עכשיו זה ממש כיף. אני רק זוכר את ההרגשה שלי כשנגשת אליי, תפלת לי על הכתף ואמרת לי, יואב, אני אתול, הייתי חסר מילים. אתה זוכר שהמפגש הזה? את הרגע הזה לעולם. אנחנו כבר ידענו עליו, אבל לא, לא תארתי לעצמי, בכלל היה לנו ספק אם נפגוש אותו. כי לא כל אחד מוכן, אתה יודע. אנחנו בדרך חלקנו החוצה, הוא סיפר שהוא ראה אותי מרחוק, הוא ממש מהר לתפוס אותנו לפני שזה. כשאתה לא הופעה, לא חושב שאני היה שם, אתה לא מפה. ואז אנחנו נגשים, ואז עזלתי אומץ, והחלטתי אורף, מתרגש לך. הלו, שלום, אני יואב, אני התורם שלך. עכשיו, מה אתה אומר? לבן אדם כזה, מה אתה, איך אתה יכול להגיב? זה פשוט, אני כל פעם חושב על זה ואני לא מבין את הנס הגדול שקרה לי. אני רוצה להתחיל את הכתבה עם ההליכה שלכם בים. איזה מוזיקה אתה רוצה שם? A long and winding road. A long and winding road. לפני 8 חודשים שידרנו פה את הכתבה הזאת על המלחמה על החיים של המוזיקאי קובי אושרת ואשתו עדה תומר. בדיוק שנה אחרי שעדה אובחנה עם סרטן ריאות גרורתי, התגלה אצל קובי גידול בכליות, והם הבינו שחייבים למצוא תורם. אין מה לעשות, הוא הולך לעבור תקופה לא פשוטה בכלל. וקשה להבין את זה, קשה להאמין שזה קורה. אנחנו ביחד בעניין, אנחנו טובי לרע. אין שום דרך אחרת, כי רק בכוחות משותפים את יכולה לדבר על זה. משותפים, הוא נפרולוגיה ואני באונקולוגיה. כן, נלך לחדר לגד חדר, נו. אני אשתדל שנעשה את זה ביחד. יואב מתתיהו מנס ציונה, איש עסקים וקצין בסיירת גולני בעברו, ראה אז את הכתבה וגם להחלטה בליבו. הרמתי טלפון לבלינסון ואמרתי להם ש... אני מוכן לתרום לקובי אושרת. יפה. אני מציע לך את זה. מציע לך, כן. שיהיה לנו בהצלחה. אמן, אמן. אני אשם. וואי, איך אתה גם בערוץ 12? זה הלך לבד, ועשה את כל הביקור בלעזר לאף אחד כלום. הוא שלח במהל. שהוא משוער ושעבר את כל הביקור, ושהוא מתבשר לנו, שהוא מוכן לתרום. בן אדם אנונימי לחלוטין, אבל לא התלהמו אותו, לא יודעים מי זה. שניהם את המשוכה הראשונה, ועדת הערכה במשרד הבריאות. אתה יושב בוועדה שהמטרה שלה לדאוג לך שגם מבחינת נפשית וגם מבחינת החוק תעמוד בכל הכללים שצריכים. ספר לנו את עצמך מעט. אני בן 75. מעולם בחיים שלי לא הייתי חולה ולא הייתי מאושפז. וואו, איזה יופי. ויש כאלה שחששו, כמו גם גם, יפה.
כי כנראה שזה היה משהו בתוכי שרצה לתת. אני חושב שזה משהו מאוד משמעותי, שגם תורם לי. אני מרגיש שזה נותן לי משהו. וזהו, זה היה החלטה של רגע, ואמרתי לעצמי שאם הכליה שלי לא תתאים לא תהיה התאמה לקובי, אז זהו, החלטתי לתרום זה לכל אחד. זהו, ארץ זה לא מקליטי, וכנראה שהיא יודעת שאני גם קצת עקשן, אז היא לא ניסתה. כמובן שיש חששות, גם הבת הקטנה שלי חששה, אבא תחשוב, הבת הגדולה בירכה אותי מיד. אזרחי ישראל, מגפת הקורונה שוטפת בעוצמה יבשות ומדינות, כמעט את כל מדינות העולם. שבועיים אחר כך התגלו בישראל חולי הקורונה הראשונים, ועוד לא ידעו בעולם ובארץ איך מתנהלים מול הווירוס הזה בחולים מדוכאי מערכת חיסון. השתלות כליה אלקטיביות נעצרו לגמרי. תראה, הייתי כבר מוכן, גם נפשית וגם מבחינת סידורי העבודה אתה מוכן. אז אתה מקבל הודעה כזאת, זה לא נעים, אבל בסדר, נו מה? אנחנו לא נורא אנשים שבוכים על כל דבר. אבל בסדר, אבל גם לא ידענו מתי זה כן. היית בקשר במהלך התקופה הזאת, הכל בגלל? כן, היינו מדי פעם בקשר, כן, בברומה. מה, ניסו להבין כאילו אם הכל עדיין בסדר, היה שהיו חששות? לא, ברגע שהחלטתי, החלטתי זה, היה. שום דבר לא לקחתי אחורה. הוא התקשר אלינו. כן. גם וגם יש את כל הזמן מחגר, נגיד לנו שהוא שומר על עצמו, ושלא נדאג, ושהוא מחכה, שהוא מוכן. הוא פשוט איש, הוא איש מדהים, ואין דברים כאלה. מחזיקים ידיים, אבל בדיאליזה האחרונה בבוקר יום הניתוח קובי אושרת ישב לבד. לעדה הייתה באותה שעה הקרנה מלוכדת וטיפול כימותרפי. ומשם נהגה ישר לבלינסון. אני חושב שזו הדרגה הבאה ביותר של נתינה, שאפשר לקבל ולהבין מה שאנחנו עושים. תחשבו על הסצנריו שאתה הולך ואתה נכנס לניתוח שאתה לא צריך, ניתוח גדול, נכון שאנחנו עושים אותו המון, אבל יש לו דרגת סיכון מסוימת, ועל משהו שאתה לא צריך בשביל עצמך, זה משהו נפלא. שהולך מאיתנו וחוזר אלינו, כן. מסובב את זה בסביב, הוא אומר שהכליה מקבלת הספקה גם טובה, במקוז טוב. בסוף פעם אנחנו לפי התוכנית. יציב לחלוטין, הוא התעורר. התעורר? הוא התעורר כבר מהרדמה. הוא היה תיכל לנוח, נראה לי שאנחנו מטפלים בו. אני חייב לחיבוק. ושאר? תודה רבה, יואב. יהיה בסדר. תודה רבה.
פיקס לפי התוכנית. אתה עברת את זה כאילו בחור בן 18. יש לך תפקוד קנייתי מושלם. זה ממלכת אבא שחרור. בשעה טובה, בשעה טובה, תרגיש טוב. ואני אגיד לך שיקרתי. לא גמרת אבל עם המלחמות, יש את עדה כל הזמן במקביל. בטח. גם אצל עדה, ברוך השם, יש שיפור. לא פשוט. וזה מסע, מסע מאוד מאוד לא פשוט. באופן מוזר, זה נתן לקוחות לא ברורים, שאולי לא יהיו בה אם זה לא היה קורה. פתאום הוציא ממנה עוד עוצמות. ביום שקובי עבר את הניתוח, בדיוק סיימתי סדרה של הקרנות ממוקדות בעוצמה מאוד מאוד גבוהה. כמובן שיש לי עדיין דרך ארוכה, אבל אני לוחמת. תודה.